היי לכולם, אני סבריכה, בדקותי, אבל זה עוד דקותי. וככה נראה לי בינתיים, שכחתי לציין שזה עמוק ברמות. אז אני אראה לכם. אח שלי היה בארצות הברית, שזה קנה זה, אז אני הולכת לדבר בריכה. וזה הרעיון שאמר לי, תעשי בריכה. לקחתי פצצה באתי הקרבתי, כי ראיתי שאני לקחת את הפיג'רה. כשהם שמים אותה פשוט בצבעונים ובמעלית לבאתי. אני חושבת שאני אכנס ולשאיר את זה ככה. הורדתי בגדים ועכשיו אני פתחת את הפצצת אמבטיה. וואו, אני אחת המתרגשות. 3, 2, 1. אומייגאד, תסתכלו איזה יפה זה. אומייגאד, איזה יפה. אני בשוק. איזה מעלף. פשוט בא לי להתעלף. למה זה לא מוצא צבע? כאילו רואים את הפצצת אמבטיה, היא משתוללת כף. אבל למה לא מוצא צבע? יש פה צבע. מה זה סתם חרטה? לא הבנתי, זה מוצא רק צבע לבן? התחלה שלי זה סבבה, אבל מה זה? מוכרת שקרה עליי, כאילו. מה? חכו, אני אחזור אליכם דקה. טוב, ככה זה נראה ככה. וזה יותר מה שבא לי. עד שברתי את הפצצת אמבטיה. ונחזור אליכם שעשיתי את כל הדבר ואת הסקינקר. אז ביי, בואו לחלק 2.